אז מה קורה חברים? כאן אנחנו בעוד סרטון חדש ומטורף ברובלוקס. אז אם אתם רוצים שנשחק בעוד מודים, תכתבו לי איזה מודים אתם רוצים ונשחק. אנחנו היום נשחק במרדר מיסטרי ישראלי. אנחנו נשחק איפה מרדר מיסטרי? בוא נראה. מרדר מיסטרי, הנה המרדר מיסטרי. אוקיי, המרדר מיסטרי, הנה בואו למרדר. אבל אפשר להשיג את האייפון הזה שרוכבים עליו לרחוב. אם אתם רוצים שאני אראה לכם איך משיגים אותו, אז תרשמו לי בתגובות ואני אעשה לכם קאט שלא תראו איך משיגים את זה. אוקיי, אני אעשה קאט, כאילו אני לא אעשה קאט, יודעים מה, אני לא אעשה קאט, אני פשוט אראה לכם. אז הולכים פה, אין כאן סדר מיוחד, זה פשוט ככה, הולכים ולוחצים על האייפון, ואז יש את האייפון הזה שאפשר לרחף עליו, וכמובן אפשר לכתוב בו בעברית. מי שרוצה מוזמן להחזיר את הסרטון לאחור ולבדוק את השם שלי, אני אענה על כל בקשות החברות. אז קדימה חברים. אוקיי, איזה מפה? אני אלך על המפה הזאת, הזאתי. אוקיי, יצא המפה שלי כאן פה. קדימה, בבקשה תשימו בלייק, תשימו סאב, זה מאוד עוזר לי וככה אני אוכל לעלות הרבה יותר תכנים. בבקשה תעזרו לי, בבקשה. אני משקיע המון, אבל המון בסרטונים, ואני צריך את העזרה שלכם בשביל להצליח. המטרה שלי זה להגיע ל100 סאבים. אני מקווה שאיתכם אני אוכל לעשות את זה. אני ממש סומך עליכם. אז יאללה, כפי שאתם רואים אפשר לעוף עם זה, לא למעלה ולמטה, אפשר לעוף עם זה, וזה עולה, זה לפי גבהים יכול לעלות. אתם יכולים לקפוץ ולעשות ככה, ואז תסתכלו, זה עולה לפי הגבהים של המדרכה. אני נטו לא שם את זה כי זה מפה קטנה. אני אומר לכם, הנה, אוי לא. קדימה, אי אפשר להיכנס לפה. איך אני חוזר לרגיל שלי? אני לא יודע. בואו במשחק הזה עדיף להתרחק מאנשים, כפי שקרה לי עכשיו. ראיתם, רצחו אותי, עדיף להתרחק מאנשים. אנחנו נעבור לעוד סרטון, בזכותכם אנחנו נגיע ל100 סאבים. אני סומך עליכם. אם אתם רוצים שאני אעשה לכם עוד סרטונים בקטע כזה של פורטנייט, משהו בא לכם, אבל לא משחקים שעולים כסף, כי אני עדיין ילד קטן, אני לא קונה משחקים. ובואו נראה במה נשחק. בואו נשחק בזה, למרות שאני מאוד טוב בזה, אז אני אראה לכם את השלב. אני דבר ראשון ככה, אני בעולם 1, 2, 3, 4, 5, אני בעולם החמישי.
הבלונים שיש לי, זה הבלונים האלה שמביאים לי, לא יודע, הם מביאים לי 500,000 כל דקה, ואנחנו הולכים להעיף את הגזר עם 100 מיליון, אנחנו לא נעשה את זה, לא, זה עולה 150, אוקיי, 15 מיליון, בסדר. ואני אביא דבר כזה, נקרא אותו קליקר. מי שרוצה אפשר לעבוד את זה רק במחשב, אז מי שאין לו מחשב, שמבקש מההורים אם יכולים לקנות. אני חיכיתי, מגיל 7 התחלתי עם טלפון, מגיל 10 התחלתי לעלות סרטונים, ועד שקיבלתי את המחשב בגיל 9, ואני מתחילה לעלות סרטונים דרך המחשב. זהו, נגמר השורטים. אני עושה סרטונים, סתלו כמה גובה, ואני מרוויח כמובן 9 מיליון כל קליק. מי שרוצה, אני עונה על כל בקשת חברות. זה מוזמנים להיכנס אליי ולתמוך בי. אפילו מישהו אני לפעמים במשחקים ישראלים, אתם יכולים לשמוע לי במשחקים ישראלים שאני נכנס אליהם, אם שאתם הערוצים שלי, כאילו שאתם כותבים אחריי, ואז המון תודה. ואני אראה לכם עוד מעט משחק שאני אוכל להביא לכם דברים, אם כמובן תיכנסו אליי, אם תרשמו בצ'אט סאב, אז אני אדע לשלוח לכם טרייד, ואם אני אהיה הרוצח או אתם, תדאגו שאולי אתם לא תרצחו אותי, אני לא ארצח את הסאבים שלי, תרשמו כל פעם סאב בצ'אט, אז אנחנו במשחק הזה אנחנו נפסיק לשים בלונים, לא איזה גבוה אנחנו, אולי נספיק לשים את הבלונים האלה. זה בלתי אפשרי. אוקיי. אנחנו נחכה שזה יסתיים, זה הרי 18 מיליון, זה עוד טיפה. אז אנחנו נעבור למשחק הבא. מי שרוצה, זה השם שלי, זה השם הזה, כאילו השם האמיתי שלי זה מיוראי, אבל אחותי פשוט פתחה להשתמש, כאילו מחקה לי את המשתמש הקודם, אז כאילו תסרקו את זה, תסרקו את הברקוד הזה, ואז זה ישלח לי בקשת חברות ואני אאשר. אז המשחק שדיברתי עליו מקודם זה משחק שנקרא קילר, מוזמנים קילר רושמים ככה כאלה שרצינו להשתתף באיבנטים, והנה אני והנה אנחנו נעשה משחק פה ונסיים את הסרטון, כי אין לי יותר מדי זמן לעלות סרטונים. אני ילד, יש לי בית ספר ואני מחכה שכאילו מי שרוצה אגב שיהיה לי עוד חרב כמו שיש לי על הגב, מי שעשיתי טרייד אני אביא לו. הם הוסיפו לב, סליחה, אני קצת עייף, קמתי ב4 בבוקר, אז אני אעלה כל יום
אני אנסה לעלות כל יום שבת, אני אנסה לעלות, אבל בשבוע האחרון של החופש אז אני לא אעלה, כי אני הולך לאילת ואני במחשב נייח לא נייד, אז יהיה לי בעיה. אני כן אנסה לעלות שורטים על איפה שאני נמצא. נהיה באילת במלון, אתם מוזמנים לחפש בגוגל את המלון ליאונרדו רויאל ריזורד, זה המלון שאני אהיה בו. אני בורח. בואו אני אלמד אתכם שיטה. אם אתם בבית הצהוב עולים על הגג והולכים לפה, אתם יכולים לקפוץ ולעלות על הגג, ואז מכאן אתם יכולים כבר לעלות על העצים ולנסות. אבל נתפסתי במלכודת, צריך לקפוץ כמה שיותר מהר ולצאת ממנו. אני עכשיו על עצים, אני מנסה לבדוק שהרצחת תתרחק. הנה הרפיתי. אני פה מרים בן אדם, כמובן כל פעם שאתם מרים בן אדם אתם מקבלים 5 מטבעות. כל פעם שאתם מרימים בן אדם אז בעצם זה כאילו נותן לכם שילד. עליתי שוב לגג, אני הולך להרים את הבן אדם הזה. בדקה שיהיה פה 1 וכאן 0, אז כנראה את הדלתות נפתחות. למשל שמה יש דלת וכאן אמור להיות דלת איפשהו. אני אנסה לאט לאט להתקדם. הבית הזה שלי. מה? הוא שלי הבית הזה. אתה אחת לצלחון. אין, דבר ראשון של כולם. הוא שלי, היה 3 בשקית. ואחד עבך ואתה אחת. היה 3 בשקית. אני לא אכלתי את שלי, ולמה אתה לוקח את החלק שלך? אין, זה היה של כולם, זה לא זה ממש לא היה. זה היה של זה כולם. ממש לא היא היה. הביאה את זה לבית והיא הביאה 3. זה ממש לא היה בשביל כולם. מאחד, 2. למה אתה אוכל את שלי? זה לא שלך, היה 3. זה כן שלי מאוד. היה 3 ביגה לכאלה. לא חשוב, זה לא אומר שאתה אומר, זה לא אומר שאתה אמור לאכול סתם. טוב, אז כאן נסיים את הסרטון להיום. מי שרוצה, אני עכשיו אראה את השם שלו. תלכו לסוף הסרטון, תלכו לאמצע, לא יודע, תחפשו בסרטון את הברקוד שהראיתי, ויאללה ביי.